למה השם נותן לאדם בר מינן מכות? כדי לעורר אותו, כי הוא לא נהנה להציק לבריות. הקדוש ברוך הוא רחמן. מה שהוא עושה למעשה, זה אדם שהוא לא בסדר, הוא מכיר בו כדי שיערר בתשובה, שיפשמש במעשה. אבל אם הוא כבר התעורר מעצמו, מה יש להרביץ לו? למשל, למה הדבר דומה? איזה אחד, אתם יודעים שכאלה יושנים, בשביל להקים אותם צריך תחיית המתים. הם יושנים חזק. אז אתה צריך לנער אותו, ולדפוק עליו, הוא לא שומע. אז אחד אז כזה, היה איזה אחד כזה, בעל בשר, שמן, יושן, נוחך, קודח בתקרה. אז אומר לחבר שלו, תעשה לי את זה, ואתה חייב בבוקר לבוא להקים אותי לתפילה, אני לא יכול ככה, תעיר אותי. אבל תדע לך, אני יושן חזק, תדפוק עליי, את פחד. תן לי מכות, עד שאני אקום. אז זה בא באמת כל בוקר, וזה דופק עליו, והוא לא זז, לא נע ולא זע ממנו. בום, קום, קום. לא זז, נוחר. והוא דופק עליו, ודופק עליו. עד שאחרי זמן שהוא מנער אותו, זה לא... איזה, גלגול של פרה זה. קום! אז הוא מתעורר. יום, יומיים, שלוש, ארבע, שבוע, זה מסכן, אחרי שהיה הולך להעיר אותו, הרגיש כמו שיצא ממכון כושר. בוקסים שנתן לו, כבר קוראים לו כל הגוף, בא להתפלל, קל עצמו, תאמר נא מכמוך השם. יום אחד, אחרי שזה כבר חודש, הבן אדם מתרגל, הוא מגיע, הוא כבר ער. אז הוא בא אליו, בום, בום, מה אתה עושה? אתה אמרת לי להרביץ לך בבוקר. תרביץ שאני אקום, אני ער, מה אתה מרביץ לי? הקדוש ברוך הוא אין לו עניין להרביץ לבן אדם סתם. אם הוא יתעורר, אין מה להכות בו.